אם תסיים אותו, תראה לך רגל מעליך, נכון? זה גמור. אני אקבל את המשכורת על זה, ואני אלך קצת ממשיכים מעלה. אז אתה לא מוטרד מהמסמך. אתה מוטרד במשכורת. זאת אומרת, אם הוא היה בא לך, הוא הולך לקחת את הכסף ולא צריך את המסמך, גם היית מוטרד מהמסמך. לא, אבל זה לא קורה. תענה למה שאני שואל. אם הוא הולך לקחת את הכסף, לא צריך את המסמך, עדיין היית מוטרד מהמסמך. לא. זאת אומרת, המסמך לא מטריד אותך. אתה סתם, כאילו המשחקים מטרידים אותך, המסמכים לא. אתה מטריד אותך, רק תראו את השקר. אתה בהתחלה עושה דאורין. אני מבואס בזה שאני מבזבז את הזמן. אנחנו חושבים בן אדם רוחני, נמאס לו לחיות חיים ריקניים. תבין, כאילו, מבזבז את הזמן, חי בלי משמעות. בהתחלה אתה לא מבין למה אני חי, זה כאילו נשמע בן אדם זה. אבל פתאום מה שמתברר, שאתה בכלל לא מפריע לך שאתה לא יודע למה אתה חי ושאתה מבזבז את הזמן. מפריע לך שאתה לא תקבל את הכסף. אבל את כל זה עטפת בחבילה שמפריע לי שאני מבזבז את הזמן. אתה קולט את ההטעיה. אתה לא נעים לך להגיד, מפריע לי בגלל הכסף, אתה אומר, זה לא נעים. אז אתה אומר, מפריע לי, כי אתה גם יודע שאתה לא באמת צריך אותו. אתה לא יודע איך גרוע, אתה סובל משהו שאתה לא צריך אותו. אתה כאילו אומר, אני אסבול היום. נכון או נכון? כי אתה כאילו עובד כדי שבעוד שנתיים לא יהיה לך רע, אז כבר עכשיו רע לך. כאילו, תקלוט כאילו כמה חולני זה. אתה יכול היום לא לעבוד ויהיה לך טוב, אתה אומר, לא, מה פתאום? אבל אם אני לא עבוד יום, אולי יהיה לי רע בעוד שנתיים, אז בוא נעשה ודאי רע עכשיו, כדי שבעוד שנתיים יהיה לך פחות רע, ואתה מראש יודע שבעוד שנתיים גם יהיה לך רע, בכל מקרה, איך שלא צורם את זה. יהיה לך רע בצורה אחרת. אתה כאילו קולט באיזה מצב אתה הגעת. אתה כאילו מבין את העניין, אתה כאילו היום אתה מבואס, רע לך, נגיד שאתה עובד בהתנדבות. האם זה הגיוני שאתה תסבול בגלל שאתה עובד בהתנדבות? שואל אותך, לא. לא, אבל לעבוד בשביל עוד שנתיים זה נקרא לעבוד בשביל בהתנדבות, נכון? אז אם זה הגיוני שאתה תהיה מבואס, כאילו, מה אתה לחוץ? זה בשביל עוד שנתיים. לא, אבל אם הוא יביא לי את הכסף בעוד שבוע, זה לא טוב. אבל אתה צריך אותו עוד שנתיים. מה אתה לחוץ כל כך? אתה מבין? עכשיו בוא נת... מה הבנת? שקודם כל, כל הסיפורים זה בסופו של דבר זה משהו אחר, מה שבאמת... אנחנו נמשיך עם הסיפור של הכסף, אנחנו נמשיך איתו. וגם את הכסף אני באמת לא כל כך צריך. לא, אל תתעתע. מה זה לא כל כך? רק לא כל כך? הרגע. תכלס, אם יהיה לך אותו, לא תעשי איתו כלום. נכון. אתה לא תאכל יותר ולא תשתה פחות אם יהיה לך את הכסף הזה. נכון, אותו דבר. נכון. זאת אומרת, אתה לא צריך אותו, כרגע. אתה מנסה עכשיו לפתור בעיות של מישהו שלך בעוד שנתיים. אתה כאילו מדמת את עצמך עוד שנתיים, ואתה אומר, יכול להיות, נגיד, אם נגיד היית מת בעוד שנה, אז לא סתם בזבז על השנה האחרונה. נכון. אתה אומר, אתה כאילו מדמת את עצמך. המשחקים היו בזבוז זמן. אתה מבין, עד שהוא מוגרד, אתה מבין, המשחק זה בזבוז זמן. אתה לא אומר, אני מבועד לזה שאני מזבז הזמן בעבודה של הצלחות, אותה, אתה מזבז עם המשחקים. זה חשיבה חולנית. אז אתה כאילו מדמיין את עצמך חי עוד שנתיים, אתה רואה מישהו, זה אז. אתה רואה איזה בעיה, אתה אומר, בוא נפתור לו את הבעיה, הוא לא קיים, אתה אומר, בוא נפתור לו את הבעיה, ואז אתה לחוץ מזה שיש להם, שאולי בעוד שנתיים תהיה לך בעיה. וזה לא ייתן לך כלום, כאילו, להיום. אתה מבין את זה? איזה עסק, מי שאתה נמצא? עכשיו בוא נמשיך. עכשיו בוא תראה איך אנחנו מקדמים אותך בעניין. הפחד שלך למה שיהיה בעוד שנתיים משתק אותך, נכון? מה הדרך להתמודד איתו? להביא אותו להיום, לחסל אותו היום, ואז הוא להציג לך גם עוד שנתיים, אוקיי? מה אתה בעצם מפחד? אתה בעצם בסוף התהליך מבואס בזה שאתה צריך כסף עוד שנתיים, ואתה כאילו, צריך, אתה כאילו חווה את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את העצבים שלך עוד שנתיים, אתה חווה אותם היום, וזה מה שמניע אותך לעבוד היום, נכון? בתכלס. אז אתה כועס על זה ששיחקת, כי אתה אומר, כן, אבל אין לי מה לאכול, כי אתה כבר בחווה של עוד שנתיים. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק. בוא נניח שעכשיו, אבל בוא ניקח, נגיד שלא עברת שנתיים, עכשיו עברנו שנתיים, אוקיי? היתרה בבנק 0, בוא נגיד יתרה בבנק מינוס 100. זה לא משנה, מינוס, שלילי. ובוא נניח שאין לך מה לאכול. אוקיי, ועכשיו יש לך את המסמך לסיים. בוא נניח את התרחיש הכי גרוע, יש לך את המסמך לסיים, ואם אתה מסיים אותו, אתה מקבל את הכסף וקונה במכולת לחם, ואם לא, אתה נשאר רעב, ואתה בוחר לשחק את המשחק המטופש. בסדר? אז אתה כועס על עצמך. למה? תסביר את הסיטואציה. אתה לא תרחיש
תתחיל שכן גרוע, בוא נכניס אותו לים ותראה שהוא לא בעיה. תסביר מה אמרתי עכשיו. ועכשיו, איך שהצגת אותו, זה כן נראה בעיה. כי עכשיו נניח אין לי כסף בכלל. אני שלם במינוס. במינוס. בכוונה מקצין את הבעיה. ואני משחק... כדי לראות שלא פוגע ממנה. תמדת? כן, כן. במקום לסיים את העבודה, אני משחק במשחק. במקום לסיים את העבודה ולקבל את הכסף. אבל תיצור עוד רמה. מה, אני אמרת ברעב? לא, אמרתי עוד רעב, אמרתי שגרד לך אוכל בכלל, ואיך שאתה מסיים את זה, אתה מקבל את הכסף, קונה אוכל, ואם לא, אתה רעב, אתה עכשיו רעב. אתה אומר, אז אומר לי כוח, יאללה, בוא נמשיך לשחק. אני אסכם אותי. כן, מה הבעיה בזה? איפה פה הבעיה? תגיד מה זה? כן, מה, כן, כן, כי אם אני לא אסיים את הפרויקט, מה יקרה? כן, אז? אז לא יהיה לי מה לאכול. נכון. ואז? ואז אני... נגמר כבר הכסף, זהו, אין. נגמר הכסף, אם נוצא את הפרויקט לא תוכל, ואז מה? כן, כן, נו, מה אתה לחוץ כל כך? תוך כדי ביס, הוא... תמות. אה? לא, אתה עכשיו כועס, אתה עכשיו כועס. מה אתה לא מבין? שהם כולם בינו, רק אתה לבדת. עצר בפשיטות, עכשיו אתה יושב... ואין לך מה לאכול. אתה רעב, יש לך מסמך לסיים, אתה מקבל כסף לאכול. אתה לא מסיים, אתה נשאר רעב. אתה אומר, לא בא לי לסיים, רוצה להמשיך לשחק. מה הבעיה? הבעיה שאני צריך להפסיק. למה? בשביל לסיים. למה? למה? כי אז אני לא יודע, יש לו משהו רע. מה יקרה? תגיד לא יודע, אני מפחד מזה. לא יודע, או שאני אמות, או שיקרה משהו רע, או שאני חולה. רגע, שנייה. קושן. רגע, או שיקרה משהו רע, או שתמות, או שתהיה חולה, נכון? אוקיי. או שתמות, או שתהיה חולה, או שיקרה משהו רע, איזה עוד לא יכול לקרות, חוץ מלמות או להיות חולה? לא, עשיתי פה שלוש בעיות. כל זו שתהיה כאלה משהו רע. אני חושב לשחק, ואני תקוע במחשבה שאני צריך להשיג אוכל. לא, עזוב, זה כבר קורה. לא, אני שואל למה אתה סובל. אני לוקח לך את החוויה שאתה מפחד ממנה, שמניעה אותך היום, שמונעת ממך עכשיו לחבר חוסר שלמות ולא אומר לך, תחשוב שזה לא עוד שנתיים, נשכח מזה. אני אומר לך, בוא נקרש, נגיד שזה היום, ניקח את שיא הלחץ האפשרי היום. לא, זה לא נראה לך מטומטם להמשיך לשחק ש... לי זה נראה מטומטם שאתה כועס על עצמך. אבל אתה יודע בכל מקרה שתמות. מה אתה לחוץ כל כך? בא לך לשחק ולמות. מה הבעיה בזה? יש אנשים יפנים שמשחקים ומתים. יש אנשים יפנים היום שמשחקים ומתים תוך כדי משחק. בסדר, זה קל להגיד את זה. אני שואל אותך שבשכל, תסביר לי מה הבעיה בזה. אני לא רוצה למות. לא רוצה שאני ארגיש רעב, לא רוצה את הדברים האלה. אז רגע, מה יש אתה רעב? אם היית רעב, היית קם, היית עושה משהו. אבל אתה לא מספיק רעב, כעובדה שאתה ממשיך לשחק. אבל בוא נניח שאתה ממש רעב, אבל המשחק, אני אקציל לך את זה יותר, בוא נניח שאתה ממש רעב ואתה סובל מהרעב, אבל אתה מרגיש שהמשחק חזק ממך. בסדר, נניח. ואתה אומר, למה אני לא יכול ללכת? בוא נניח שאפילו יש לך את האוכל במקרר, אתה לא מסוגל לקום, אתה מרגיש שהמשחק חזק משולם. ואז אתה כועס, אתה אומר, עבדתי כל השנים האלה כדי שיהיה לי מה לאכול, והנה יש לי את האוכל, ואני לא מצליח לאכול אותו כי המשחק, כי המשחק מלחיץ אותי, כי המשחק אני בתוכו. אז אתה כועס על עצמך, מה אתה כועס? מה פתאום אני משחק ולא אוכל? נכון? איפה הבעיה? אז מה הבעיה? שאני בקונפליקט, שאני לא בתוך המשחק. שאתה בתוך המשחק? מה זאת אומרת שאתה לא בתוך המשחק? לא, אבל אני תוך כדי זה חושב על... אז אתה בכלל מבואץ מזה שאתה לא מספיק נהנה במשחק. כן. לא, לא, ברצינות, זה מה שאתה... זאת אומרת, אתה בכלל היית צריך... אתה בכלל מבואץ מזה שלא נהנית במשחק, או מזה שאתה לא עובדת? או שתי, זה פתח לזה שתי בעיות. לא, אבל בעיקר שלא נהנית... אני מנסה להבין מה מציק לך בתמונה. יש תמונה בן אדם רעב אני משחק למוות. מה הבעיה בזה? למה אתה לא אוהב את זה? מה יש לך נגד זה? זה אני. אז מה? ואיזה משחק? מה, אתה מפחד שהתמונה שלך תעזוב את כדור הארץ קודם? מה אתה מפחד? כן, זה מספיק חמור. זה מה שאתה מפחד? אתה אומר, לא, אני לא רוצה לעזוב את כדור הארץ עכשיו. אני רוצה להגיד. מה אתה מפחד? מה? אני שואל, מה אתה מפחד? מה מניע אותך? ברור, זה מה שלך, כן. בן השעה, מה מפחיד אותך? מה מפחיד אותך? שמה? שאולי את שמה? לא מתאים לך למות תוך כדי משחק? אתה אומר, עזור, למות תוך כדי משחק צעיר?
בוא, בוא נעבוד קשה, נתבגר, ואז נמות מתוך איזה מחלה. זה נשמע יותר מלא אנשים מבוגרים אומרים, הלוואי שהייתי משחק עם תוך כדי משחק, זה הרבה יותר כיף מאשר לעבוד, אני, מה פתאום שאני צעיר אני אשחק? לא, בוא נחפור בעבודה, אבל שאני מבוגר אני מות מאיזה מחלה. נכון? בסוף אתה תמות בכל מקרה. תראה, אם אתה לא תמות, בוא נלך על האופציה שלא תמות. אם לא תמות, אז אין לך מה לפחד בכל מקרה, נכון? אם לא תמות, יש לך מה לפחד? אין לך מה לפחד. ואם תמות, זה יכול להיות אתה תמות. אז מה אתה מפחד? אתה בשלב כלשהו צריך לעזוב פה בטוח. סגור על זה. אתה שאתה הולך במוקר לעבודה, אתה צריך לדעת שאתה עובד עד שמעזבים אותך. ככה שאם יש לך תוכניות לסיים, לפני שאתה עוזר, אתה צריך לסיים אותם, לא להשאיר קצרות פתוחים. אתה יודע, זה גם לא ספקתי. אתה צריך כאילו לדעת שאתה מוכן לתזוזה. לך תדע, אתה יודע, אף אחד לא עומד כאילו אותו מראש. אתה יודע, פתאום אתה יכול, פתאום תאונה, אני יודע מה. אתה צריך להיות תמיד מוכן לתזוזה. כי אתה לא יודע מתי הקפיצו אותך. בכוננות. צריך להיות בכוננות. כן, אז בוא תסביר לי, עכשיו אתה לא חובש למרות, כי אתה בעצם חווה כעס על מישהו שבמקום לעבוד משחק. במקום לסבול מהעבודה, הוא נהנה ממשחק. אתה כועס על זה שהוא נהנה. זה לא ממש נהנה גם. כן, הוא לא נהנה כי הוא רוצה לעבוד. נכון. אתה כועס, ואתה כל כך אוהב את עצמך, שאתה לא כועס על זה שהוא לא נהנה, אתה כועס על זה שהוא לא עובד. נכון? אתה קולט מה קורה כאן כאילו. אתה לא אומר אני כועס על זה שלא נהניתי מספיק, אתה אומר אני כועס על זה שנהניתי יותר מדי במקום לעבוד. זו חשיבה חולנית. אבל בוא נתקדם, אז מה מציק לך? אז תשחק. נגיד שעכשיו זה היום האחרון, ואין לך כסף, ואתה משחק. מה הבעיה בזה? למה אתה לא רוצה את זה? אני רוצה לעשות משהו אחר. אבל אתה לא, קודם כל, אם היית רוצה, היית עושה, נכון? אבל בוא נניח שאין לך ברירה, אתה עושה את זה, אז מה הבעיה? אז אתה רוצה ולא עושה, מה הבעיה? בוא נניח שמכריחים אותך, בוא נניח שאתה לא משחק, יש לך את הרעב, שם מקרר, פה קשרו אותך לכיסא, אתה לא יכול לאכול. עכשיו בוא נקצין את זה. נגיד כאילו נבודד, לא נגיד שאתה בוחר לשחק, בוא נגיד שאתה לא בוחר לשחק. בוא נגיד שאין לך אפילו הנאה של משחק. אתה עכשיו תפסו אותך פה, האוכל שם, ואתה רעב וגובה לעמוד ברעב. ואתה כועס. מה פתאום אני לא יכול ללכת לאכול, נכון? מה אתה כועס כל כך? מה הבעיה? שאני רוצה לאכול, אני לא יודע מה הבעיה. אגב, אני לא מבין מה הבעיה, אתה זה שסורר. לא, לא מבין מה הבעיה. השאלה מה פה לא בעיה? איך זה יכול? אני לא מבין מה הבעיה. תראה, אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה היא שאתה סובל בגלל זה. אתה כרגע לא חווה שלמות, כי אתה מדמיין את עצמך גובה ברעב. נכון או לא נכון, אני לא סתם מקצין את זה, זה המציאות. לא יודע. כי אתה כבר מריץ בראש תרחישים, אני לא רוצה למשחק, המשחק מולה ממני לעבוד, עבודה מלאת ממני כסף, ומלא לי כסף, בסוף אני עוד ברעב. בישורים קשים ונוראים. נכון? ואתה לא רוצה שזה יקרה. לכן אתה עכשיו לא נהנה, כי יש לך להספיק לעשות את הקובץ. אז אני מנסה להבין, בוא ניקח את הדבר הכי גרוע. ובוא נגיד שאתה לא בוחר, כי מישהו יגיד לך, כן, אבל אתה בוחר לשחק. לא, לא, אתה לא בוחר, מכריחים אותך על זה, ואפילו אתה לא משחק. אתה פה שם אתה אוכל, ואתה פה רעב ועובר ברעב. אתה לא, לא, ואתה רוצה לאכול ולא אוכל. מה הבעיה בזה? בעיה שאני רוצה את האוכל. אז מה? לא, אתה לא רוצה את האוכל. אם לא היית רוצה את האוכל, הייתה בעיה? לא. לא, אז הבעיה לא באוכל, אבל בזה שאתה לא רוצה את המצב, שאתה רוצה ואין לך, נכון? אבל אתה לא, הדבר האחרון שאכפת לך זה אם תאכל או לא. אתה זוכר מה אמרנו, הבעיה היא לא אם אתה באוכל, הבעיה היא שאתה לא רוצה את המצב, נכון? אז למה אתה לא רוצה את המצב? מה הבעיה שלך? הגוף רעב ולא אוכל, עד שימות, מה הבעיה? אם לא תשתחרר מהפחד הזה, הוא יציג לך לנצח, כי אתה מתפחד שאולי זה יקרה לך. יש פה דבר רע, בסדר? למות ברעב. עכשיו, כל זמן שאתה חושב שזה רע, וקיימת אפשרות תיאורטית שזה יקרה, אתה תפחד מזה, אז אתה אף פעם לא תהנה. איך אתה מסכמה? אה? לא, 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 בוא נראה שזה על הרעב, בוא נקצין את זה על הרעב, בסדר? כל זמן
בעיניך, במציאות, יש אפשרות שהדבר הזה יקרה, הוא דבר רע, אתה לא, אף פעם אתה לא תשאר בלילה בשקט, כי אתה תמיד תגיד, אולי פתאום יקרה בלתי אפשרי, ויבואו חייזרים לכדור הארץ, ויחטפו דווקא אותי, וישימו אותי בירך, ולא יוכל, ולא יהיה לי מה לאכול, ואני אמות ברעב. תמיד יהיה לך את הראש, אולי יקרה דווקא לי את הדבר הרע הזה שאני מפחד ממנו. אני חושב שאני שואל מה הבעיה בזה, זה לא, ואני לא מוצא את התשובה, זה לא אומר שאין בזה בעיה. אני אמרתי שאין בזה בעיה. תרכז. אני אמרתי שיש, אני אמרתי שאין בזה בעיה. אני אוכל לפני שאני רעב למערכת. אני אוכל, אבל אני יש את הסיבות שלי, למה אני מבין למה אני אוכל. אני גם לא התלוננתי אף פעם שרע לי, אבל אתה אומר, אני כרגע לא חווה שלמות, כי אני מפחד שמשהו רע יקרה, אז אני מנסה להבין מה הבעיה בו. אני לא אמרתי שאין בעיה, רק מנסה להבין מה הבעיה. הבעיה היא שאני רעב. אז מה? כן, תעשה ככה. כן, תחשוב, תעשה ככה קצת, ככה. אין, מה הבעיה? למה באמת אתה רוצה לאכול כשאתה רעב? בגלל הכאב הפיזי? בגלל הרצון להישאר פה עוד קצת? מאיזה סיבה? בגלל שניתנו אותך שככה צריך? לא יודע, אני עושה את זה ככה. בגלל שבאת לך לאכול עוד כמה שעות פעם? אה? מה זה לא יודע? אין פה לא יודע. אתה סובל בגלל זה, מה זה לא יודע? כשאני אוכל, אני רעב. כשאני רעב, אני אוכל. כן, זה ברור, אבל למה? אבל למה? אתה רובוט? מה זה? אתה רובוט פועל, כאילו, מה זאת אומרת? אתה רעב, אתה אוכל, ויש סיבה. אתה פועל לפי איזה שכל כלשהו, נכון? כן. כן, אז למה? נו? זה... אין לך מושג למה אתה אוכל? כדי לחיות. אה, אוכל כדי לחיות, זה מדהים. סיבה מוצדקת לפה. אבל למה אתה רוצה את זה? כי אני לא רוצה את הרצון הזה. כי אתה לא רוצה את הרצון להיות רעב, אז אתה רוצה להיפטר ממנו. כן. כן, אבל ואם הוא גורם לך לסבול, ואתה מוטרד ממנו כרגע. כן, ברור. אבל אתה לא באמת נפטר ממנו. יש מה שנקרא האינסטינקט ההישרדותי. אין אינסטינקט, יש לך בחירה, אתה יכול לבחור. אתה יכול לבחור למות למוות ברעב. גם זה בהיסטוריה, היו אנשים שבחרו למות למוות ברעב. אני מדבר איתך על הדברים הקונבנציונליים. אין קונבנציונליים, אנחנו על המות. לא אינדיאנים שיושבים על ההר ומתחילים למות ברעב. למה לא? למה כן? אני לא אומר שתבחר למות ברעב, אבל הוא אומר שהוא מוטרד מזה שאולי הוא ימות ברעב. כי מה שמדבר אצלו בפנימיותו זה האינסטינקט ההישרדותי. הוא מבטא את זה אולי לא בצורה הכי מדויקת, אבל זה... אנחנו קוראים לזה אינסטינקט הישרדותי. נכון. אבל אין דבר הזה אינסטינקט הישרדותי, יש לך בחירה. למה תינוק שנולד והוא לא מבין כלום, ואתה שם לידו אש, הוא נבהל מזה? זה לא נכון. למה הוא בוכה כשהוא רעב? קודם כל שנייה, מהאש הוא לא... מהאש הוא לא נבהל. כשנדעו זרוק אותו לאש, עד שזה לא נדע, הוא לא נבהל. למה הוא בוכה שהוא רעב? הוא בוכה בגלל כאב פיזי. אבל, תתרכז, יש הבדל בין מה הגוף מגיב לבין מה התודעה שלך מגיבה. אתה יכול בגוף להיות במקום אחד, אבל התודעה שלך במקום אחר. הרי אתה יודע שזה נכון. אין לו דוגמה ממשית. מה? דוגמה ממשית בגלל. לא צריך דוגמה, כל אחד יודע. אתה יכול להגיע למצב שבו נגיד כואב לך בגוף, אבל הראש שלך מרוכז משהו אחר, אתה לא חווה את הכאב. אפילו שאתה מדבר נגיד. תראה, זה הוזכר למשל בשואה. נכון, במצבי קיצון. שכל אנשים שקרסו מאב, הם לא איבדו את התקווה. התודעה הייתה צלולה. כן, והם ברחו ליער. אלה שאיבדו את התקווה, נכנסו למשרפות. הגז... זה היה טוב. אה? פופוס. אז בוא נמשיך. שלום. שלום. ריבה. נו, אז אנחנו איתך. דבר, מה הסיפור? תראה, אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב משהו, אוקיי? אם יש כמה אפשרויות, אם נגיד היית קם בבוקר
בוא נגיד לדבר על האוכל, והיית מבין שיש את האפשר, ומבחינתך כל הצורות היו טובות. צורה אחת זה לעלות לדעת בקפוץ, צורה שנייה לעבוד ברעב, צורה שלישית לאכול, צורה שלישית רביעית לעבוד וכו' וכו'. ואז במקום של בחירה, אתה בוחר בחירה חופשית את הצורה הזאת ולא צורה אחרת, אז לא היה בעיה, לא היה לך לחץ, כי אתה בוחר אותו. יש שני תרחישים, תרחיש אחד, עכשיו אתה יושב רעב ומשחק במשחק. תרחיש אחד, שאתה גובר למוות ברעב על קידוש השם. כך רצית לנו עד שיצא נפשו. אפשרות שנייה, שאתה קם ואוכל. אפשרות שלישית, שאתה עובד שנתיים מראש בשביל השנתיים הבאות. אפשרות רביעית, שאתה עובד בשביל הדורות הבאים. גם אפשרות לגיטימי. אבל השאלה אם אתה עושה את זה מתוך מקום של השתוות, שמבחינתך כל אחד באותו מידה, שכל... לא, ממש לא, אני עושה את רוב הדברים מתוך לחץ, מתוך פעם. כל הדברים אתה עושה מתוך לחץ. אתה כמובן שבחרת משהו, לא בחר שום דבר. אני רוצה להסביר לך מה אני חותר. אני חותר שתגיע למצב שאתה תהיה בחוויה שאתה בוחר את הרצון שלך. רע לך כי אתה רוצה לאכול והרצון לא מתמלא. אבל רע לך כי לא אתה בוחר את הרצון לאכול, ולא אתה בוחר את זה שהרצון לא מתמלא, את זה שם קרה שם, אתה פה, נכון? אני רוצה שתגיע למצב שאתה חווה, אני זה שבוחר את זה שיהיה לי רצון, בוחר, אני בוחר את זה, ואני גם בוחר את זה שאני אהיה כבול לכיסא ושהאוכל יהיה שם. אם אתה תהיה בחוויה כזאת, אתה לא יכול להיות לך רע. יהיה לך רע בזה שאתה רוצה ואין לך אוכל, אבל לא יהיה לך רע מהסיטואציה. שזה בעצם החוויה של אלוהים בצורך העניין, כי מבחינתו הוא בוחר את זה, זה צורה, לא בעצם בצורה, הוא בא לי עכשיו על הצורה הזאת. מה לבד את הזמיר? לכן החקירה, החקירה זה להביא אותך בשכל, שאתה תהיה במקום של השתוות. אז אתה תתבונן פנימה, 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 עד שאתה תגיד, רגע, זה אני בוחר את הרצון שלי, ואני גם בוחר את המציאות שבחוץ, כי הראשון בוחר את הכל. ושתתיר לך את זה, אז אתה תרגיש שרע מכך שיש לך רצון לאכול ואתה לא אוכל, אבל בתוכך אתה נמצא לפני הרצון ולפני הישות של עצמך ולפני המציאות החיצונית. והדרך להביא אותך לשם זה כדי שאנחנו מסתכלים פנימה עד שתגיע לשורש. עד שתבדוק מאיפה הרצון מגיע, מאיפה המציאות מגיע ותראה שזה אותו מקום ותראה שזה אתה. תסביר. אתה הבנת? מה אתה הבנת? תסביר. מה שאמרתי זה מה שבסופו של דבר מפריע זה שאני לא רוצה את הרצון לאכול וגם לא רוצה את ה... וגם לא חווה שאתה בוחר את הרצון. וגם לא רוצה את זה שאני לא ממלא את הרצון הזה. אתה כן. ואם באיזושהי סיטואציה אני... ארגיש שאני בוחר את הרצון. בוחר מבחינה חופשית, מהשתוות מוחלטת. ואני גם בוחר את זה שאני לא אצליח למלא את הרצון הזה, אז כבר לא תהיה בעיה. כי אם אני עושה את זה, אז אולי אני ארגיש רע. אבל תהיה בעיה בחיצוני. כן, אני ארגיש רע, אבל כאילו זה מה שרציתי. זה לא מה שרצית, זה מה שאתה רוצה. זה מה שאני רוצה. כשהבחנת לגבי הנושא של האפשרויות, שאתה תנעול על אפשרות אחת, אתה אומר, אני חייב לאכול ולחיות. אתה לא עושה את זה מתוך...